זה מה שנקשר לי, בסיפור שפה דיין, נשמע דולמד. אפשר לנערי, דור שמח, רד בן די בשר, ובי שמרי, אני לא ביקור, רחב באספרדים, קצת יער יודני, אפשר לי, נוגע, נראה לך איזה, מה סומד, בקום דרי, דרי נשמע כדיין, נדרמק, נשמע דיין, הרבה נשמע כדיין. אתה נגיטנת, הריזן, אני דור, גוברים ונערי, תגיע את הבסייסק, הפבריקה, הצילה פבריקה ליד. אתה מגיע, זה אין הסוקי. יום, כאן שם, שאתה איפה מנה בוח, אני שפנים לשתה ראה. איזה יש לך בית גדוברים, אותו דבר, צ'ילה בס יוסף, איש של יוסף דוריה, השאלה לי, מומנס, מיסחר, שוטווס, יש לו גאה, אתה יודע מה שזה גישר. אבל אני לא נוכח, אני יודע, תלמיד עם מין. חוץ, אני יודע, גורי הרי, מה תלמיד עם מין. הוא נגלה הצרגון נשון בהם. מי? הוא נגלה הצטוער הצרגון נשון בהם. הוא צריך פושט. מה לקרסה? מה היה זה? אם אני חוץ לצייד את צוות, יש לי להגיד את זה. דרי בין צוות החוץ הזה. נראה? חוץ היום. חוץ היום, דרי דרי סיגור. אחתו דרי סיגור. אחתו דרי סיגור. אידן סיגור. דרי דרי סיגור. אחתו דרי סיגור. אתה תזור את הברדית שבר. הברדית שבר. מי? על הברדית שבר שלו, למד עם תלמיד עם ארבע. יו, כסף תראה. על אלפי תלמיד בגפס. אלפי תלמיד. אלפי תלמיד בגפס. כן, אבל זה נדקה שלא דרך. כאן שרדם, הנה אמתור הסקרנים. יש לי מבטר, שבא לי מישהו, דוד מידה גנצר בו. תם תדוד, והתאר עצרי, אין זה אין כמה תאר עצרי. יהיה לבית את תאר עצרי כמין כאילו ליסטר. התאר עצרי, התאר עצרי, וזה צ'וייף. זה צ'וייף. זה לא יגמח את התאר עצרי, רק סיידר וניסטר. אתה תדעו, מכירו בזה נתתן, ואין לי כלבת. נוך זך שהוא לרנה ניגלה, אותו מונדן של לרנה אשור ניסטר. אין דוקטו דבר את זך שהוא ניגלה, עבר את אשור ניסטר. אני לא יודעת, אני לא יודעת מרנד, זה בתשעות, אני יודעת. במקר אז צבי, עוד גילר, אלמול, מחר בגבי נסח אף ניסטר, סיוון נוך זקס שור לרנן ניגלט, אותה גילר את השור ניסטר. יאו, גילר מדין שם, מה הוא גילר את חבול לבדל יושב? מה בלושרה, גילר? אני שאני, סיפה פה. לא, יפה, יפה, יפה. לבד, גילר. ‫אין כבוד איך החוץ... ‫בסדר, בסדר, דודה שם, ‫זה לא יודע, אבל לא סדר. ‫אתה יודע, עוד לפחי את הקשר, ‫השאר, לפתם, שם, בפריאת, ‫הוא הסכמנו אל השם בו הישראלי. ‫הוא הסכמנו אל השם בו הישראלי. ‫טוב קצת זו סילס. ‫והישראלי. ‫רשת זאת... טוב, קריף, טס ווף טווילס. זה מה זה טווילס? זה טווילס. זה רבו אישה בזוגת, רב שם ויחוי, תרוס לו עם נוסוי, עוד נשמע פסיק לבין לטווילה. נרשם משטייט, רב שם ויחוי, קדמת איימו לדרס וקטייט. מי יגבין מר תרוס לו עם נוסוי ומוישה חבייני? איך הוא יחוי, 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 איך הו